לב רעב, מתאהב, לא זוכר מה שהיה בימים שלפני הפגישה הראשונה. נערה מתוקה מייבשת רחוקה. את רוצה את הכרטיס שלי? איך פתאום היא שינתה בי הכל, מחייך במבוכה. שיקרתי שאמרתי שאני הולכת חינה על כל הפוצל. זו כמעט אהבה, ואולי תחשוב עלינו, ואולי תחזיר אליי מבט. קוראים לנו אחורבי. זו כמעט אהבה בינינו, הלוואי שבסוף נהיה יחדיו. אתה לחור הכי אמיתי והכי רגיש שפגשתי. ונועד